אהובי, בעלי שלי, שוב זהו יום של איחולים, יחד חוגגים למרות המרחקים, כי ככה זה כשאוהבים. גם אם ניפגש ורק לזמן קצר, וטיסות נטוס כל השנה, הגעגוע לא עובר מבוצואנה לישראל, כי לאהבה אין מדינה. 3 ילדים ושני נכדים, מודל לחיקוי נערץ, מלא שלווה נפשית וסבלנות תמידית, שמחת חיים אינסופית. אתה חוגג 60 אבל מאוד מרשים, שאתה ממש כבן 30, יחד נשארים עד 120, כי לאהבה אין מדינה. שג שג שלי, שג אהובי, עברנו כבר עשור במשותף, חיים מיוחדים, שונים ומלאים באתגרים, במכשולים וגם בהרבה תענוגות חיים. מרחקים עצומים בינינו מפרידים, ובכל זאת מצליחים להיות דוגמה ומופת לזוגיות מדהימה, לספתאות ראויה לשמה, לחברות אינסופית, לקשר חזק, איכותי ואמיתי. ביחד מתגברים, ביחד מתמודדים, ובעיקר כל הזמן לומדים ומשפרים. מעט זוגות עוברים בחיים תהפוכות כל כך לא פשוטות, ומצליחים לתחזק קשר כל כך צפוף, כל כך בונה, ובעיקר כל כך אוהב, מאמין ותומך. מאחלת לך בפתיחת העשור החדש, שתצליח להגשים את חזונך בעבודה, שתמשיך להיות כזה בעל נפלא, בן אוהב ודואג, אבא שהוא גם חבר, ובעיקר סבא שמעטים כמוך יש. אוהבת אותך כל כך, ומקווה שחיינו המשותפים ימשיכו להיות מעניינים, מאתגרים, אך יותר קלים ופשוטים. אשתך, שתמיד איתך, חוצה ימים ויבשות, ומלווה אותך בכל החזיתות. אתה חוגג 60 אבל מאוד מרשים, שאתה ממש כבן 30, יחד נשארים עד 120, כי לאהבה אין מדינה, אין מדינה לאהבה.